כן, שלום אחי ורעי, אנחנו ממשיכים בענייני הגיהנם, קצת להבין מה הולך וכולי, לקבל יראת שמיים, ושנבין שכדאי מאוד להתאמץ כדי להינצל משם, שמזכה אותנו, אמן. אז אם כן, יש פה ספר שנקרא מדרש קונן, ספר עתיק, כנראה זה מימות האמוראים או התנאים, והוא כותב לך בעצם כל מיני עניינים בעליונים, גם על גן עדן, גם על גיהנום, ואנחנו נתחיל עם גיהנום. צפון העולם, כמו שאמרנו לכם, בצפון, הקוטב הצפוני, שם הגיהנם. גם בשם רבנו הקדוש רבי נחמן מברסלב, מהעניין הזה שגם חפרו שם בסיביר, גם יש את העניין שיש שם נהרות של שלג וכו'. צפון העולם גיהנם, רוח צפונית, ויישובו ארץ בבל וחסדים, חוץ מן היישוב אחוריהם, אוצרות אש גיהנם, ואוצרות שלג וברד וקיטור וכפור, וחושך ורוח שערה. והוא 1000 תש"ה שנים, כן. עוד יש במהלך שנים דירת שדים ומזיקים, כמו שדיברנו על זה, בשבע ארצות, איך יש שם שדים ומזיקים וכו'. ורוחות מחבלים, ושם גיהנם, ושירו 1100 שנה. ולשם נידונים הרשעים ב7 מדורות גיהנום, ושם כת סמ"ם א' ל'. ורוח צפון אינה משוחכת. כן? שנאמר נוטה צפון על בואו באיוב כ"ו ז', שנים הפרש בין דירת שדים ויישוב מול רוח צפונית, שימלא כן היו מחריבים העולם כולו. דיברנו על זה גם כן בשבע ארצות. הקדוש ברוך הוא מונע מהשדים הללו לבוא ולהטריד פה בעולם. כן? שר של גיהנם קיפוד שמו, וחברו השני נגץ גי א' ל', והשר השלישי סמ"ם א' ל', כן? הסמ"ם הרשע. והם ממונים על ג' פתחים גדולים. כמו שאמרנו לכם, יש ג' פתחים. הפתח האחד מדבר, ושם ירדו לשאול קורח וכל עדתו, ולשם ממונה הנגד סגיעה א' ל'. והפתח השני דומה של תרשיש, וכן כתיב מבטן שאול שבעתי, ולשם ממונה קיפוד. כן? זה הוא שנמצא בצפון. הפתח השני גיא בינם נוכח ציון וירושלים, בתוך ירושלים, שנאמר כי הנה היום בא בוער כתנור, כמו שכתוב שם בנביא עתיד לבוא שתבוא הגאולה, הנה איזה יום בא בוער כתנור ופחד פחדים, והיו כל הרשעים לקש, כן, וישרפו, כמו שכתוב שעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא מוציא חמה ממרתיקה. הצדיקים יהיה להם רפואה מהאש הזאת, זה האור הגנוז וחמה מן ארתיקה, היה האור החמה שבעתיים, היה האור הלבנה כאור החמה, ואור החמה שבעתיים כאור 7 הימים, והצדיקים יתרפו מזה, והרשעים הם ישרפו באש הזאת, רחמנא ליצלן. אז אם כן, יש 7 מדורים יש בגיהנם, ואלו שמותן, ככה, זה 7 מדורים. שאול הילוכה ג' 100 שנים, ושם נידונים קורח וכל עדתו, כל י"ב חודש כבשר בקלחת. מה זה בשר בקלחת? יש בשר בתוך יש בשר בתוך איזשהו קלחת עכשיו, איזה סיר, אתה מערבב אותו, שלא ידבק. זה מה שעושים להם, רחמנא ליצלן, עד היום, איזה פחד זה. שורפים אותם, וכל פעם מערבבים אותם. אבדון, הילוכה 100 שנה. כמובן, זה שם אנשים מתים, אבל מיד הקדוש ברוך הוא ממית ומחיה, זה נאמר גיהנם, הם מתים מהרוב האיסורים, ואז הוא מחיה אותם, מתים, מחיה אותם, שמשמעו. כמובן, קורח וכל עדתו, חלקו על משה רבנו, חלקו על כל התורה כולה, זה נקרא מין ואפיקורס, אבל הקדוש ברוך הוא שעתיד לבוא הם ינצלו. אבדון הילוכה 100 שנה, ולשם עובדות נשמות של רשעים שמצילנו. באר שחת הילוכה שנה, ושם נידונים הגזלנים והגנבים ועושקי שכר שכיר. 2 בורות יש שם, ממלאים בזה ושופכים לתוך השני, וזה אינו מתרוקן וזה אינו מתמלא. כן, יש שם עבודות פרך גם כן. תית היה ואין הילוכה שנה, ושם נידונים מגלי עריות, וטובעים שם ואינם עולים לעולם, השם ישמור. דומה הילוכה שנה, ובו נידונים המלשינים תלויים בלשונותיהם, ובו נידונים בכל מיתה ובעונש כבד, אותם שעיניהם צרות בתלמידי חכמים. באר שחת הנקרא ארץ תחתית, הילוכה 60 שנה, כן?
ובו טובעים בחושך היהודים החולקים על תלמידי חכמים. שנאמר, ואתה אלוהים תורידם לבאר שחת. הבית הראשון, כן, דיברנו על זה גם כן, שתחתית הארץ, לא יוצאים משם. הבית הראשון פתוח, גובים, והאריות של אש עומדים שם. וכשנופלים שם בני אדם, מיד אוכלים אותם, ואחר שתאכלם האש, חוזרים לקדמותם ונופלים שם. הבית השני יש בו 10,000 ריבו מאותם שלא קיבלו את התורה, ועליהם ממונה אבשלום. אבשלום בן של דוד, שחלק על דוד ונלחם בדוד, אז הוא נמצא שם. לדונם, עושה להם דין. כן, הוא ניצל, עוד מעט נראה. ובת קול אומרת, הניחו אותו ספציפית, למה? בשביל זכות אבות. בעצם הוא היה אמרו שם, הוא בעצמו נידון שם, אבל בגלל שהוא, יש לו זכות אבות, ודוד המלך התפלל עליו, אבשלום בני, אבשלום בני, אבשלום בני, אז הוא הצליח קצת להינצל. זה הסוד שצדיקים יכולים לעזור לתיקון של הבן אדם, ולכן הוא נהיה שם ממונה. אז יש לו שם איסורים, זה לא כיף להיות שם מסריח, והעוונות של החטאים, והאש והאיסורים, אבל לפחות הם לא מכים אותו וכו'. אז הוא נהיה כביכול ממונה שם, כמו שיוסף היה ממונה, להבדיל. יוסף היה ממונה בבור, אז עדיין נמצא בבור, הוא נמצא בכלא, אבל לפחות הוא ממונה, אז מה לא יותר טוב. ובת קול אומרת, הניחו אותו בשביל זכות אבות, ומלאך אכזרי עומד ומכה אותו. עומד ומכה אותם הנזכרים בשבט של אש, ושמו כושי א' למד. ולאבשלום פותרים בזכות דוד, ובזכר אבותיו שאמרו נעשה ונשמע בהר סיני. והרשעים נידונים שם 2 פעמים ביום, רחמנא ליצלן. הבית השלישי, נידונים שם 10,000 ריבו כראשונים, ודנים אותם בשבט של אש, שבט זה מקל כמובן, שוט, כמשפט הראשונים. ומלאך הממונה עליהם שפטי א' למד, וקורח ממונה עליהם, וקורח ועדתו נפטרים מן הדין בזכות שאמרו נעשה ונשמע. הם יש להם מזל גדול, שהם יכולים קצת להיפטר מן הדין, בזכות שהם עמדו בהר סיני ואמרו נעשה ונשמע. אז זה לא אמרנו לכם, גם יש להם את האיסורים, הם כמו קרלחת ושמה, אבל הם גם קיבלו מינוי. ולכן הם נפטרים מן השוטים של אש, מוריצים. הבית הרביעי נידונים בו 10,000 ריבו בשבט של אש כראשונים, וירובעם בן נבט ממונה עליהם, והמלאך המכה אותם מתניע א' למד שמו, וירובעם ניצול מן הדין בזכות אפרים בן יוסף, שהיה צדיק גמור, ועל שאמרו אבותיו נעשה ונשמע בהר סיני. הבית החמישי נידונים בו 10,000 ריבו בכל יום כראשונים, ואחאב עמהם. אחאב היה מלך ישראל, והמלאך הממונה המכה אותם אוני א' למד שמו, ואחאב ניצול מן הדין על שאמרו אבותיו נעשה ונשמע בהר סיני. כמו שאמרנו לכן, ניצול מן הדין הכוונה לא מקבל את השוטים של האש וכו', אבל עדיין יש לו את הדין עצמו של להיות שם במקום הרע והנימר הזה, כן? שמצילנו. הבית השישי דנים אותם כראשונים 10,000 ריבו ונידונים בכל יום, ומיכה, זה הוא שעשה את פסל מיכה, והחטיא את הרבים, עמהן. והמלאך המכה אותם אדר א' למד שמו, ומיכה ניצול מכל הדינים על שאמרו אבותיו נעשה ונשמע. אבותיו הכוונה זה גלגוליו הקודמים, שכולנו עמדנו, כל הנשמות של עם ישראל עמדו בהר סיני ואמרו נעשה ונשמע. אז זה כמובן עוזר, אבל השם יצילנו מכל כן? הבית השביעי, נידונים שם 10,000 ריבו כראשונים, ועמהם אלישע אחר, הוא אלישע בן אבויה, ומלאך הממונה עליהם רוגזי א' למד שמו, ואלישע אחר עמהם, והוא גם כנראה קבל שם מינוי, וניצל יחסית. אז יש פה עוד המשכים, אבל זה עיקר הדבר של החילוקים, בעזרת השם נעשה לכם עוד פרקים בנושא בעזרת השם. ברוכים אתם להשם.